יום אחד, לפני לא מעט זמן, בעיר ששמה תל אביב, עמד לו זאביק המנייק בלב שוק הומה, והאזין. הוא האזין לשיחות בין העוברים והשבים. אף אחת לא ממש התאימה לו, עד ש... נו אמא, נותנת לי את המספר. נו, סעמק היובש הזה, אם לסבתא אין, אז לאף אחד אין. ראה זאביק את כיפה אדומה. הוא עקב אחריו, והחליט לטמון לו פח. זאביק ניגש לדבר עם כיפה אדומה. אני מצטער, אחי, אמר הזאב. בטח כל היובש הזה, כן, איזה בלגן. יש לך איזה כיוון אולי? חשבתי לבדוק את זה לסבתא. סבתא הזאתי מהבקתה שם ברש"י? הזאב חייך. טוב, אני חייב לזוז. אמר הזאב ואץ לדרכו. לאחר זמן לא רב, הוא מצא את הבקתה של סבתא בקצה החורשה שבקרב תושבי העיר נקראת גן מאיר. הוא התגנב והפתיע את סבתא. את הנפס, אמר הזאב לסבתא המופתעת. לאחר שטיפל בסבתא, המשיך הזאב בתכסיסיו המחוכמים. וכשלא מצא את החומר, חרה אפו מאוד. נו, איפה זה זונה? צעק. בינתיים, כיפה אדומה הילך לו בנחת ומחשבותיו נדדו בין הציפורים והקיפודים של העיר. הוא חשב לעצמו, איזה פרפר יפה. וגם, תזכור לא לנסות לזיין אותה לפני שהיא מוכרת לך. אל תהיה אידיוט. והנה הגיע לבקתה של סבתא. הוא דפק בדלת. טוק טוק טוק. תיכנס! סבתא, מה המצב? אומרים שאת היחידה בעיר שאפשר להתארגן את... סבתא? כן, ענה הזאב בקולה של הסבתא. למה יש לך עיניים כל כך גדולות? תמה. כדי שיהיה לך מה לשאול. אוקיי, אז מה העניין עם הציצים? השתומם. יש לי דוד שמסדר אנשים. וואלה. כן. ולמה את מחזיקה במיטה על הכל כך גדולה? כדי שאני אוכל לעצור אותך! בינתיים הגיע המאהב של סבתא, מר פררה, צייד הכישרונות. הוא סגר את הדלת. תודה חבר, צדיק גומל חסדים. ביי מייק. הוא ניגש אל ביתה של סבתא בכדי לומר לה דברי אהבה. סבתא, תפתחי את הדלת ואת הרגליים. אך מה שראו עיניו, מה זה? לא מצא חן בעיניו כלל. הוא התנפל על הזאב וזרגגהו בכוש של האם עם אמו. בום טרח, נשברו הרהיטים. הצייד מצא את כיפה אדומה וסבתא בבטן הארון. וכך הלך לדרכו כיפה אדומה, שמח ובראש טוב. Yeah!
שיהיה בכיף.